לעוף עם הדמיון והקצב, פסטיבל האביב הבינלאומי ראשון לציון, 19 עד 28 במרס, רקדנים, מוזיקאים ושחקנים מ10 מדינות. כשאת נועלת צוריאנו, רואים שאת מבינה באופנה. כשאתה נועל צוריאנו, רואים שאתה מבין עניין. הנעליים היוקרתיות ממיטב היצרנים בעולם. ברוכים הבאים לפארק אגמון החולה. אתם נמצאים כרגע בתחנת ההדרכה הראשונה לאורך מסלול הסיור באגמון החולה. ברוכים הבאים למרכזייה הבינלאומית של בזק בינלאומי. למידע על קידומות בינלאומיות ותעריפים בחיוג ישיר, נא להקיש 1. הכל התחיל מהרחוב הנמצא משמאלנו, רחוב קרן קיימת לישראל. העיר תוכננה כעיר מודרנית במושגי הימים ההם, שרחובותיה בנויים במבנה שתי וערב. כדי להמשיך, יש לעלות במדרגות אל ההיכל לתחנה מספר 120. בזמן ההאזנה לתחנה זו, מאורעות 36-39, שהערבים והאנגלים כינו אותן המרד הערבי, באו במפתיע לשלושת הגורמים שהיו מעורבים בהן, הערבים, היהודים והאנגלים. כדי לבחון את ייחודו הרעיוני של בניין היכל הספר, את אופיו המקדשי ואת המסרים הרוחניים החבויים בו ובמוצגים שבתוכו, העמדנו לרשותכם מדריך קולי